שומעים אותי עכשיו חברים? כן, הייתי צריך פשוט ללחוץ על כפתור קטן שהיה כבוי, אבל בסדר, לקח לי כמה שניות להבין את זה. אני באתי עם שרשרת חסינות. אנחנו לקראת פתיחת המשחק בין מכבי אשדוד באר טוביה לנס ציונה, עיכוב כמובן בגלל משחק אנשים שנערך כאן קדם יותר בין מכבי רמת חן המוליכה למכבי אשדוד. סיבוב שלישי, אשדוד ניצחה, אבל אנחנו בענייני גברים עכשיו, ואתם כבר רואים את החמישיות על הפרקט. האמת שלא, פחות או יותר אותה כמות, כולם יצאו וחזרו, אתם רואים כבר את החמישיות בנס ציונה, איגר נסטרנקו פותח, טל דן מחמיץ גם את המשחק הזה, סנדיאטה גייטס חוזר אחרי שהחמיץ את ההפסד למכבי תל אביב לפני שבוע, יחד עם שניהם נעימי, סימפסון ופוקו אנדווין בצד השני, החמישייה כמעט הקבועה, ווילי וורקמן, משחק רביעי ברציפות, פותח בחמישייה, והיום גם ההורים שלו הגיעו לראות אותו, אז נאחל לו בהצלחה. כדור ראשון של אשדוד, בידיים של דיאנטה גארד, שלושת שופטי ההתמודדות הזאת, דוד קולטני, קילי כהן ואופר מנה. כדור ראשון הולך לווקמן, שמחטיא את הזריקה הזאת, בשבוע שעבר, סיונה לווילי ווקמן של 16 נקודות, סיונה של 5 אסיסטים. נתחיל להבין את המקום שלו בקבוצה הזאת. התקפה הראשונה של סיונה, סנדיאטה גיינס, מול שני שחקנים לוקח זריקה קשה, הוא מחטיא אותה, גיינס במשחק הבכורה שלו, קלה 24 נקודות, 7 מ-9 מחוץ לקשת בניצחון של נס ציונה בחולון, ולפני שבוע ראינו מה מכבי תל אביב עשתה בקבוצה של עופר מרקוביץ'. שולדן שולדברן, שלשה ראשונה ונקודות ראשונות במשחק. שולדברן, עד שלושת המחזורים האחרונים, שיא העונה שלו היה 13 נקודות. בשלושה האחרונים הוא לא ירד מ-15, והוא עומד על בממוצע של 18. אז הוא בהחלט בתקופה הכי טובה שלו. העונה, איזה חסימה של צ'ארלס תומאס על נעימי, אבל נעימי משתלט, הוא מוצא דיימון סימפסון, שמחטיא את הזריקה הראשונה שלו. כדור חוזר של וולקמן, ואשדוד טסה קדימה. גנץ עם החטיפה. שתי הקבוצות האלה, תחתית הטבלה אפשר לומר, מכבי אשדוד במקום השביעי. מאזן של 8 ניצחונות ו-9 הפסדים, בדיוק כמו זה של אילת, מקום מתחת. נס ציונה לעומת זאת, במקום העשירי, 6 ניצחונות ו-11 הפסדים, מנסה לברוח קצת לקריית גת ולהפועל חולון. זאת החטאה של נעימי. גארט מוציא לשולדברן, מכניס את צ'ארלס תומאס. מול לסטרנקו יכול לזרוק עליו, מעדיף ללכת פנימה. יופי של תיקון עכשיו לווילי ווקמן, שממשיך את היכולת המצוינת שלו בשבועות האחרונים. Yeah!
שומע? כאילו, אתה לא יכול לדעות לי בן סתם. האם אתה שומע, אז תעשה עכשיו זום אין. זום אין חזק, זום אאוט. ניר, שומע במן? יופי. מצד ימין, ביציע התחתון. תעבור ימין, לא, לא יעבור אלינו, עזוב, בסדר, לא תעשו את זה. אני רוצה להראות לך, כן. אז תסגור. טיפה שמאלה למעלה. אתה רואה שם את עמית גל, מעליו זאת, כן, מעליו זאת אמא של ווילי ווקמן ואבא שלו, וזאת אחותו באמצע ליד האמא, והחברה שלו ליד האחות. סבבה שאני אדבר על ווילי ווקמן ועל המשפחה, אתה יודע לבוא לשם. תודה אחי. All right.
כן, למה שלא יהיה צמוד? עד הסוף מבחינתנו. 19-15 לקבוצה המארחת עם 6 נקודות של שולדברן, 5 של צ'ארלס תומאס, סליחה, 6 כבר של תומאס, עכשיו 7. בצד השני יובל נעים עם 8 נקודות, ולא יותר מחצי מהסך הכולל של נס ציונה. יש לנו פה כל מיני ענייני אקסים שאנחנו צריכים לסגור. קודם כל אייבן אסקה שיחק באשדוד בפעם הראשונה שהוא היה זר בישראל. בהחלט, קיבל זר של פרחים לפני המשחק. גם דיימון סימפסון התחיל את הדרך שלו בישראל באשדוד. אור סולומון שיחק בעונה שעברה בנס ציונה, והשנה קלה אולי את שיא העונה שלו עם 16 נקודות. ובינתיים, האיש הזה, דיימון סימפסון, לא מצא את עצמו. כבר 4 משחקים שהוא לא הגיע ל-15. ולפני זה הממוצע שלו עמד ל-18. כל הזמן חוזר לך, אז רבי בוי, נטוס שוב לסטודיאנטס, כן, אני אומר מה עכשיו, תחילת מרץ. מזג האוויר בדיוק משתפר פה בישראל, הוא מחכה עד למרץ. זה סוג של בית, ישראל, בטח לשחקנים זרים. שני, אני ממליץ לך שמעון לבדוק את הראיות עם מרקו קילינגסווט מחמישיות, לא מהעונה הזאת, לפני 3 שנים לדעתי. תשמע זר מדבר על המצב הכלכלי בישראל כאילו הוא נולד וגדל כאן ושלם מיסים מלאים. זה היה מדהים לראות את כמה הוא באמת מחובר למאבקים היומיומיים של כולנו. ווילי ווקמן ירד לספסל, יו אורלנד נכנס במקומו, צביקה שרף עם 3 חילופים כבר, גם שרון וגלדנס. בצד השני, קארפנס בפנים, סקוורר. שרון מנסה למצוא את גלדנס, אבל הוא לא היה מוכן לכדור הזה. דקה 0-3 לסיום הרבע הראשון, 20-16 להשתות באנטוריה. וכשאני מסתכל על החל כאן, הוא באמת נראה טיפה פחות מוכלס ממה שהיה במשחק אנשים, אבל במשחק אנשים היה פה קרב עונה. אפרופו המשחק נשים שהיה לפני כן, רק משפט אחרון. מתי שיר העליון התחיל לאמן גברים, תעשה היסטוריה, כי נראה שהיא כבר שם, אמורה להיות שם לפחות. יצא לי להיות מאחורי הספסל שלה במשך מחצית שלמה. אני אגיד לכם, יכולה לעשות סדר בלא מעט קבוצות בליגה שלנו. בינתיים אייבן אסקה עושה סדר בטבעות של אשדוד, והוא מכיר אותן טוב טוב. איזה טנק מפלצתי, וואו.
ראשון, כי זה היה אינו ופי של שני שחקנים, וקוסון עשה את זה בצורה מאוד מרשימה, אבל אף אחד לא שמר עליו. שולדברן לקצ'ן שוט על סוף שעון, נכנס לו יונתן שולדברן, 3-3 מחוץ לקשת. הבן אדם בשלושת המשחקים האחרונים עם 8-16 מהטווח הזה, עומד על 50%, והיום הוא רק הולך ומשמר את זה. כדור אחרון ברבע הראשון, בידיים של יובל נעימי מול דיאנטה גארט. לא, לוקח זריקה כאן, שהולכת פנימה בזכות התיקון של דיימון סימפסון. 23-20 אשדוד באר טוביה, יופי של מחוץ ראשון, אנחנו לא מתחילים. Попаем на лакат лаводы Вертус, Туди Вулв, Балалат Шира Ческа. А стихем, хэна на пирата магазин, фатидат Фанцари. Фанцари Гварин, где Медина Уилер, Фан Лора Мефтахи, 12 февруар, 15 февруар, Мисак Аришон, Шел Макадыка Штоте, Туди, Али Макадыка Мега, Мишел Цион, המשחק השני ידגיש את אירוליזיו סער אסטיונה ומכבי פוקס תל אביב, פרדוסים, מלא מלא, פרדוסה לך. רבע שני, אשדוד באר טוביה, עם אורן שרון, יאנטה גארט, מיכאל קלטס. Thank you.
בריינה מספר 7, אשדוד באר טוביה. אור שרון, עבירה שנייה. מצטרפים אלינו בזמן שגלנדס מוריד כדור חוזר בהתקפה וילך לקו שתי זריקות. בליגת העל? בליגת העל, בליגת העל. רגע. מה שיפה זה כשאתה מדבר על הצופה שלנו א' סמך, אז אנחנו יודעים שזה אבי סגל, וזה לא יכול להיות אלי שר כמובן. מה, ברור שאני יודע. ברור שאני יודע, הוא יושב פה על הספסל. אור סולומון. סתם, סתם, אורי סביב, אורי סביב. סביר הוא לא צופה, אורי סביר הוא הגורו של כולם, למרות שמעולם לא נפגשנו, כן? עדיין. שבע דקות לסיום הרבע השני. אגב, להזכיר לכם, המשחק הראשון בין שתי הקבוצות האלה אי פעם קרה כאן לפני שלוש שנות, ואז חזינו בקאמבק הכי גדול בהיסטוריה של הכדורסל הישראלי. נס ציונה ממינוס 29, עם הניצחון בהערכה, מאיר בעל הנס כמובן. בסדר, ברבע השני, ברבע הראשון הוא לא כל כך מצא את עצמו, קלה שלושה בפתיחת הרבע הזה, והנה עוד אחד של יובל נעימי, וזה רק אחד הפרש. משחקים של אשדוד בדרך כלל משחקים צמודים, שתי הקבוצות האלה אגב פגשו את התל אביביות בשבוע שעבר והפסידו, ושתיהן עם העיניים לחצי גמר גביע המדינה, בעוד שבועיים נס ציונה שוב תפגוש את מכבי תל אביב, מכבי אשדוד באר טוביה מול ראשון לציון. אז היא כבר מתרגלת את הקרב שלה מול קבוצה בחוצה כתומה. טיים צ'ארלס תומאס לסוף שעון, מחטיא, ולנס ציונה יש הזדמנות לעלות ליתרון, לדעתי ראשון במשחק. נעימי. עושה קצת סביבון, הוא מניח עוד שתי נקודות, יובל נעימי, פשוט פנטסטי היום. עד עכשיו, 14 נקודות. אז ננצל את העצירה הזאת ונבקש מניר בבן הצלם שלנו לצלם את משפחת וורקמן, או יותר נכון משפחת גל וורקמן. אתם רואים את עמית גל שם למטה, אז מעליו אמו של ווילי וורקמן ומעליה אביו של ווילי וורקמן, באמצע ליד אמא של ווילי אשתו, אשתו אני אומר, אחותו כמובן רייצ'ל, אשתו של רז גל שיושב מעליה, ובצד בת הזוג של ווילי וורקמן. עכשיו תחשבו על ההורים של ווילי וורקמן שצריכים לקבל שמע סיפור באנגלית וכל הזמן. יצא לי לשוחח איתם קצת לפני המשחק, זאת פעם ראשונה שהם הגיעו לישראל מאז החתונה של רז ורייצ'ל, והם צופים בכל משחק של הבן שלהם מארצות הברית, לא מפספסים אפילו משחק אחד, ועכשיו הם הגיעו לביקור של שבועיים. הספיקו לצפות בעוד משחק. כלום. ממש כלום. קושי מורגש במשחק הזה, אבל השלשות נופלות כאן מכל כיוון. הפעם זה נס ציונה, וזאת השלשה הרביעית שלה במשחק, לעומת חמש של אשדוד באר טוביה. ואנחנו עוד עם חצי שלם של רבע לשחק. נאור שרון עם חדירה יפה. הולך לקו עכשיו לשתי זריקות.
Thank you.
כן, כי הקבוצה... הוא יכול להיות מאוד מרוצה, כי הקבוצה שלו עלתה ליתרון C של 8 הפרש, 42-34, אבל אז ראתה את אשדוד באר טוביה, רצה ל-7-0, בגלל זה פסק הזמן, ואנחנו עם דקה וחצי, קצת פחות, נסים במחצית הראשונה, זה דיאת הגיינס. תשמע, אלי, כל כדור שלו שנכנס, הרשת לא זזה מילימטר. יש לו כבר 8 נקודות ברבע הזה, כולל שלשה מטווח סטף קרי. צ'אנס בנקלי אמר את זה על גולדן סטייט, שימו. לא, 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 לא באמת. אברבנל. שוויון 44-55 שניות אחרונות, גם החצית הזאת. חצית עם כמות בלתי נתפסת של שלשות. כן, אסטרנקו, מוציא את זה לגיינס לעוד אחת. בטח, אבל הפעם הרשת זזה. 47-44, וואו, זה משחק יש כאן. אין הגנות, ויש עוד ניסיון מחוץ לקשת, הפעם החטאה של גארט, הלך ל-2-for-1, עכשיו נס ציונה תחזיק כדור, יש כאן הבדל של 7.5 בין השעונים. נזכיר, תוצאת הרבע הראשון הייתה 23-20, זה אומר שנס ציונה כבר עם 27-30 נקודות, יובל נעימי עם 23 נקודות במחצית הראשונה, פשוט... נותן הצגה, ולא סופר ממטר את שני הגארדים של אשדוד באר טוביה, גארט וסואן, יכולים רק ללוות אותו במבט. אבל נעים עם 4-7 מחוץ לקשת במחצית הראשונה הזאת. סור, מה קורה ברצליה? לא, לא, עכשיו התחיל רבע. זאת תוצאת המחצית, 50-46.
אחת, שתיים, שדר, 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 אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. ערב טוב וברוכים הבאים לתאובה שינוע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, איזה סול! רוצה שאני אוריד טיפה גיין? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחת, שתיים, שלוש, בסדר? צור שומע? צור עידו שומע? צור? בפתיחת הרבע השלישי החמישיות אשדוד באר טוביה נגמר עם שוטרגרד מורטמן תומאס סואן ואולי פריזיגוב סבא נס ציונה עם יובל ריבי Pilo na Starenko, Jake Mills, Diamond Simpson, Popoan Edu. כן, אחי. צור, שומע? שומע אותי? אני מדבר אליך, הוא לא שומע אותי. זיו, זיו, הוא קורא לי ואני עונה לו והוא לא שומע אותי. צור. לדעתי אני סגור אצלו, הוא לא יודע בכלל. שומעים. אני שומע, אתה שומע אותי? של המחצית הזאת, 52-46 לנס ציונה, אופי של אסיסט מהידיים של יובל נעימי שממשיך בהצגה הפרטית שלו, 23 נקודות במחצית, יחד עם שני אסיסטים, עכשיו זה כבר השלישי.
זה לא נכון שיש רק את טייץ, יש גם את טייץ, יש גם את טייץ ונסקה. נתון השלשות שלנו מהמחצית הראשונה, שתי הקבוצות ביחד עם 14-26, כל אחת מהן קלה 7 שלשות. שומע אותי? Thank you.
13 אז זה בגדול ביתרון C עכשיו של 14 הפרש 68-54 בריצת 7-0 מעדית שעשה זמן נעשה מבלום מהקו ואור להתכנס לטור של דיאן תיגרד תשמעו אלי שימון מה שיובל נעימי ואיגו נסטרנקו עושים כאן ביחד ברבע השלישי למרות שנסטרנקו ירד לספסל לפני 20 שניות בערך יש לו כבר 14 נקודות 10 ברבע הזה משחקים פיק אנד רול ביחד רגע נדמה היה לי שאני רואה את קייל לאורי ויונס ולנצ'ונס לא באמת, פשוט ולנצ'ונס קצת דומה לאיגור נסטרנקו זה הכי קרוב שיש האמת שהם הרבה דומים בדיוק, שש נקודות שכולן הגיעו בשתי שלשות בסך הכל אבל הוא מנסה להכניס את ה... לא לפי הסטטיסטיקה שלי. אוקיי, נבדוק את העניין הזה שוב. בינתיים, סנדיאט הגייטס. לוקח את סוואן פנימה. זריקה קשה. אני חוזר של ווילי וורקמן. בפתיחת המחצית השנייה וורקמן התחיל לשמור על נעימי. אז צריך לעזור אותו קצת מבחינת הכל סריקות שהוא לוקח לפחות. רק שלוש נעימי. יש הגנה לנסיון באמת פשוט מצוין אני חושב שזה המשחק הכי טוב שאני חושב את העולם לפחות כאלה שאני שידרתי יצא לי כבר איזה שישה ראיתי בכתיר של שלושה העבירה הזאת של סימפסון נשלח לסמאל אגב רק בפרק אנחנו עם שלוש דקות ועשר שניות עד לסיום הרבע הזה לא ננכס את יובל נעימי אבל בכל זאת אני אספר לכם שהוא רחוק ארבע נקודות משיא הקריירה שלו
ללא פשרות. עכשיו שלושה כדורים חוזרים בהתקפה, וסופם דיימון סימפסון צריך לזכות עבירה, ואתם רואים אותו כבר מתכונן לזכות הראשון. אתה יודע משהו, אלי? מכבי אשדוד באר טוביה, גם כשהייתה מכבי אשדוד, מעולם לא הצליחה לנצח את סימונה כאן בהיכל הבנייה, אבל בעונה הזאת, שמה שלישית, מכבי תל אביב והחולון, עוד שתי קבוצות שלנו לא הצליחה לנצח את הבית, וכאן אנחנו בחירוף ומאגן. ארבע סריקות ממשיך בצפון, שתיים של גייל, שתיים של סימפסון, והפרש נשאר אחד סריקותים. גארט חוזר יחד עם רול, אלי, צדקת, 0 מ-6 מחוץ לקשת, 2 מ-3 זה של אורלנד, סבורים פה קצת עם כל מינו. גארט עם שני סלי שדה בלבד, 2 מ-2. אבל אתם מכירים את הקבוצה הזאת טוב, אני יודעת לעשות את הקאמבקים שלה. לא יודע. אני חושב שהוא שחקן טוב ביותר. לא יודע, מבחינת השכר. לא כרגע, בעתיד שלו. בינתיים התוצאה תקועה 68-59 בדקה, הפוך הוא על אדווין. פול אפ הזה מחוץ לקשת, אדווין. בשלושה ענקית, היה מבסוט מאוד על הקליפ החמישיות. האחרונה הוא שר את רייק, סליפסים, זה כבר שוויץ מזה, כל חברה טיים, הוא שומר מצוין גם את גארט, הוא מונע ממנו לקבל כדור, קרפס חוטף את זה לאפס, נותן פה חתיכת בלוק, רק מאשר, לדעתי זה לא סל, לדעתי זה לא סל. יושב לידי דוד דגן, אין מישהו יותר טוב ממנו לקבל תשובה, סל או לא סל? ודגן אומר סן. יאו! שיק. בינתיים אשדוד באר טוביה עם גארט, בדווין, ככה נוכלים להניח שני פעמים. 12 הפרש. ארבע שניות ותשע סיבות לסיפור הזה. אמרתי על נסיע כמובן שלפני תשע עונות מחזור העשירי, נכון? משחק בעירוני רמת גן לגבעת שמונה קלה של שוב. גארט, כדור אחרון, אוהב ללכת כוס לבית, יודע לעשות את זה בבית. קפל את הבית. Thank you.
כן, שומע. המור הסן נחשב, אתה אומר, שזה 75-63, רבע רביעי. אפשר לראות? ברור, גלבוע גליל נגד הפנטים אוויר. וואי, לא מאמין לך. עוד הקבוצה המקומית מתקבקת בריצת 8-0 מסוף הרבע השלישי, ועכשיו אנחנו עד 75-69 לנס ציונה עם פסק זמן של אופר ברקוביץ'. יאנטה גארט מתחיל להתעורר בשעה טובה, וגלנדס סיפק לנו כאן אליופ מהסרטים בהתקפה האחרונה של אשדוד באר טוביה. כבר 14 הפרש, מקומיים לא רוצים לתת למשחק הזה לברוח להם. יובל נעימי בינתיים עם 28 נקודות בשלושה רבעים של כדורסל, יחד איתו הגיע מסדרנקו עם 14, שניים משתפים פעולה פשוט בצורה מושלמת. דיימון סימפסון לא כל כך מוצא את עצמו, 1-6 מהקו ו-5 נקודות, אבל נלחם בלי סוף מתחת לסלים. הוא עומד כבר על 11 כדורים חוזרים לעבר אליו סנדיאת הגיינס במשחקו השני בישראל, יותר נכון בקדנציה. 14 נקודות יחד עם 4 ריבאונדים ו4 אסיסטים. עכשיו נחזור אליך גיל פיני, מה קורה באשקלון? רגע, בוקר יותר
עכשיו אני יחד עם גיל לבד, כאילו, הם לא חוזרים לאולפן, הם נפרדו? למה? למה הם לא עושים איתי את השידור? שקובע שיא קריירה חדש עם 31 נקודות ויש לנו עוד 5 דקות לרבע הזה. Okay.
הראשון והאחרון שלה עד עכשיו ברבע הרביעי הזה. עמדה הגנתית מצוינת. יובל נעימי, בלי הכרה, 34 נקודות. 7 מ-13 מחוץ לקשת, ליובל נעימי. בשיא, בלתי נתפס, עוד מבט לשלשה הזאת. אגב, אותה שלשה בדיוק כמו הקודמת, שעכשיו אתם יכולים לראות אותה. אוף בלנס, זורק את הגוף קדימה, אבל מצליח לתבור. שקה ענקית, ואחרי זה עם קצת עזרה של הלוח, מחזיר צבע ללחיים של עופר ברקוביץ' שכבר ראה את המשחק הזה בורח לו. היה 75-61. היינו פה סל על הבאזר של אשדוד באר טוב ובסיום הרבע השלישי. ואז הריצה הזאת בפתיחת הרבע הרביעי. נחזור אליכם באשקלון, בסיום המשחק. שובו אלינו למשחק. Thank you.
אנחנו מתקרבים בצעדי ענק להערכה 85-83 לנס ציונה, אורלנד עם זריקה שנייה מהגב, גם היא צוללת פנימה, זה רק נקודה הפרש, אורלנד עם 16 מהספסל של צביקה שר, 2:13 לסיום. מה שכן, אנחנו רואים כאן הצגה בכחול לבן, לא רק יובל דיידי צריכה, גם איגור נסטרנקו עם 16 נקודות, השיא הקודם שלו היה 10, והתקופה 9-9 שתהיה מוכרים את כל הסיום, נסטרנקו לא רחוק שלו כשלו כאילו לסביב, 6-9 לא הפעם, אשדוד, מרקבי יכולה לחזור להוביל. סואן, איזה חסימה עכשיו של גיינס, נעימי משתלט, ואול עושה עבירה, שלישית קבוצתית של אשדוד מרקביה, עדיין כאן הוא חזר. שימו לב לנתון הבא. העונה של שחקן בליגת העל הוא 34 נקודות של דיאנטה גארט, יובל נעימי ישבה את השיא הזה, הוא יכול לשבור אותו. שיא העונה ב-15 השנים של שחקן ישראלי הוא של דגן יבזוק עם 36, יובל נעימי יכל להשוות את זה עכשיו, אבל כדור יישאר של הציון, דקה 31 ראשון, 14 מזרוק. עופר ברקוביץ' רוצה פסק זמן, דקה 21 בסביב נס ציונה, קרובה מאוד, לפחות הייתה קרובה בניצחון השביעי של העונה, אבל אשדוד באר טוב עם שתי ריצות, גם בפתיחת הרבע וגם באמצע שלו, עושה בהתמודדות הזאת משחק עד לסוף. במכבי אשדוד באר טוביה יהוא אורלנד עם 16 נקודות מהספסל, 4-6 מחוץ לקשת, דיאנטה גארט עם 16, ואז אסואן עם 15, אבל מעבר אליהם לא ראינו הרבה שאר השחקנים, יונתן שולטמן עם 12 נקודות כולן בשלושות, כמובן גם צ'ארלס תומאס שפחות או יותר מתקרב לממוצע שלו עם 17 נקודות, לראות מיצי קשר, הולך שאנחנו עוד 81 שניות על השעון. בצד השני בנס ציונה, מעבר להצגה האדירה של יובל דיידי ושל נסטרנקו, סדיאן גיינס, הבא בתור עם 14 נקודות, כל השאר על חד ספרתי, אדווין עם 8 סימפסון עם 7, אבל דיימון סימפסון עם 15 נקודות חוזרים במשחק הזה, שהוא שם בהתקפה. במחצית, כל קבוצה קלה 7 שלשות, עכשיו כל אחת עומדת על 11, אחוזים לא רואים בכלל, אשדוד 11-28, נס ציונה קצת יותר טוב, 11-25. צביקה שרף נסה להימנע בהפסד שני רצוף, על הפרקט עכשיו אצלו סואן, גארט, הול, אורלנד, וטומאס, סימפסון, עוד שלושה קשה, עוד פעם הולכת החוצה, אבל דיימון סימפסון, ריבאונד 16, מחטיא את זה, נעימי נלחם, מצליח לפתוח לסואן, שמבקש נגיעת רגל, פעם לצד השני, אבל לא מקבל. פאול רביעי קבוצתו. עדיין אין זריקות, כדור מהצד של נסיון, 56.5. איזה מלחמה ברבע הזה. אשדוד יוצרת את נסיון עם 10 נקודות בלבד. אחרי שקלה 75, שלושה רבעים. גארט, משאיר לו, סואן, קולט,
פסק זמן של נס ציונה. זה הזמן, משחק מושך יחסית, בטח באחוזים על שדה 1-7, 2-8, 2-3, 8-3, יש לו 17 נקודות, 8 כדורים חוזרים. הוא צריך לשחות 5 עברות ואת החשובה מכולה בקבוצה של האחרון. 44 שניות, נותרו על השעון. כדי לראות איך נס ציונה תחזור מהטיימאוט הזה. איזשהו שינוי בליינאפ של עופר ברקוביץ'. שאל ונאסי הולך להיכנס, זה הפירות שלו. שימו לב לאופר ברקוביץ' שנותן מאוד בלרצל לעוזר שלו. אני חיפש עם הזמן המאוד קריטי הזה. נס ציונה כבר הצליחה לנצח את מאוד בלרצל. בקור המאמן הראשי זה קרה במשחק בדרייבינג, הוא מקווה שעופר ברקוביץ' נוחת. תזכיר, שתי הקבוצות אובר דה לימיט, אז כל עבירה תשלח את השחקן שסחוט אותה לסחוט עוד שיר. טוב, אז כאן נשאר לספסל שם גולה השריקה הזאת, איזה חצי שנייה. לימי בין שיווי משקל, יש כאן עבירת חצי, שנדחף עם דגארט. ראיתם את הקבוצה. עכשיו, לימי. כדור ראשון בפנים. קרפלס ואסקה הולכים להיכנס. לימי קלאב, אבל חושב. עמד על הקו 11 פעמים וקלה 9 כדורים. 8 שניות ושתי עשיריות, 4 הפרש לעופר ברקוביץ', אין טיימאוט. כדור שני של תומאס, צולל פנימה, כן. טרוקמן נכנס לקומה של ג'מינון. יש לו ברטובל, לא צריכה לעשות הרבה. אני רוצה לבצע כאן עבירה ולתת לסיונה אפשרות גם לעצור את השעון וגם להחתים מהקו חוץ מגיע שאלה בחצי שנייה. גנץ מקבל, לוקע שלשה בחוץ, סימפסון עם התיקון גם בחוץ, זהו זה. מכבי אשדוד באר טוביה מנצחת 91-86 את נס ציונה אחרי שפיגרה